אנחנו מביאים הערב דברים שמתרחשים בישיבת הקבינט האחרונה בין השר איתמר בן גביר לראש השב"כ, כאשר השר בן גביר אומר לראש השב"כ, אני רוצה לדבר על הפקרת ראש הממשלה ורעייתו. במשטרה עובדים קשה נגד פורעי קיסריה ועוצרים אותם לא פעם, דבר שגורר שיימינג על מפקד המחוז המוצלח, אבל איפה אתם בשב"כ? רונן בר משיב לו, אנחנו מאבטחים אותו, הייתה טענה שהבית שלו וציר הגישה אליו נחסמו, זה לא נכון. בן גביר ממשיך, זה לא מתחיל ונגמר בהבטחה, יש הסתה עצומה כלפיו, ברשת, קריאות לרצח שלו. ראש השב"כ עונה, הציוץ ברשת זה של בוט טורקי, אנחנו לא עוצרים בטורקיה, מוסיף בציניות. השר בן גביר אומר לו, ציוץ אחד, פוסט אחד, אתה באמת כל כך לא מחובר, הרי כשזה היה בנט, עצרתם אישה מבוגרת במעצר עד תום ההליכים. ראש השב"כ שולח את זה בחזרה אליו, אומר לו, תשלח לי חומרים. בן גביר תוקף בחריפות, אתה צריך אותי כדי לשלוח לך חומרים, אתה שוב רוצה להירדם בשמירה, יש הסתה, המרדה, אתם והיועצת המשפטית לממשלה הלכתם 100 צעדים אחורה, לא אכפת לך מהחיים של ראש הממשלה.